מה היה? היה איזה עיירה אחת, הייתה שם איזו אישה אחת נשואה, יפהפייה ביותר. יפה, אין דברים כאלה. היה איזה איש אחד, רשע, ראה אותה, התעלף. הוא יודע שהיא נשואה, אבל את הרע שלו שיגע אותו, שכח אלוקים, שכח העולם, בא אליה, אמר לגברת, מה אתה אומרת? אמר לו, מה? מה זה? אתה סתום? מה אתה נורמלי? אישה לי נשואה, ירד שמיים, מה אתה מטומטם? לך לעזאזל. הוא הבין שאין סיכוי. הלך לקצה הכי אחרון. אמר, אני מבין, בגלל שהיא נשואה. בוא נעשה שהיא לא תהיה נשואה. מה עשה? הלך הביא שתי עדי שקר, שהיא בגדה בבעלה. עכשיו היא תתגרש ממנו, הוא ייקח אותה. מה הבעיה? יש לו כסף. שילם להם חבילה. הלכו לבית הדין, אמרו, כבוד הרב, האישה הזאת בגדה. אנחנו ראינו? ראיתם? כן, ראינו. חוקר את העד הראשון, את העד השני, וואלה, עדות זהה. והאישה בוכה בבית הדין, ובעלה עומד, משתומם, לא מאמין, איך עשית לי דבר כזה? אני לקחתי אותך, דירת שמיים, והיא צורחת, לא היו דברים מעולם. והרב קולט, ניכרים דברי האמת, אבל מצד שני, העדים נתנו פה עדות. תורה אמרה, פי שניים דיוקו דבר. הרב לא יודע מה לעשות. אמר להם, לכו, תבואו מחר. תבואו מחר, תבואו מחרתיים. הוא יושב בוכה בבית, אומר, בונו של עולם, מה אני עושה? השתבח שמך להדות לו, תראה מקרוב, אני אענה, עכשיו הבנתי. נתת לי הרע בראש. אני אשלח אותם, מה אני צריך את זה לראש שלי? אשלח אותם לגון מבילנה. בוא נראה אם הוא יודע מה לעשות. אמר לו, כבוד הרב, כך וכך. אמר, תביא אותם לפה. לבית הדין שלי. הרב הלך לבית הדין לראות מה יעשה הגון מבילנה. תקשיבו טוב, רבותיי, תראו מה זה גאונות, תראו מה זה אהבת השם ויראת שמיים. שב, הגון מבילנה, אישה נכנסת, נכנס הבעל שלה, נכנסים העדים, אומר הגון מבילנה לעד הראשון, דבר. הגון מבילנה סוגר את העיניים ומקשיב. תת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 
שב. עד שני. קודם כל סוגר את העיניים, ביום זה וזה, בשעה זה וזה, מקום זה וזה, ככה, טו-טו-טו-טו-טו-טו. שב. קומו שתיכם. לא מבין, היה מפחיד. מסתכל על הפנים שלו, דמת. מי שראה פעם דמת של הסטייפלר, מסתכל עליו, יכול למות רק מהמבט שלו. לא מבין, מסתכל עליהם, עושה להם, רשעים! ימח שמכם! אני אשבור לכם עצם עצם, תגידו את האמת שאתם משקרים. אני ארסק אתכם. הרב ההוא שבא, וולדי, מה זה פה? זה שיטת קראטה, זה לא הכרתי. איך הוא סומך על עצמו ככה? תודו מהר לפני שאני ארסק אתכם. אלה כמעט מתו. הרב, הוא שילם לנו. זהו. בקיצור התגלה שהכל שקר. תראו איזה ראייה. הוא אומר לו, הרב השני, הרב, טוב, בסדר. אבל גלה לי את הסוד, איך עשית את זה? לא פתאום שם שקרנים. תשמעו מה זה. הוא אומר לו, הרב, תקשיב. במשנה כתוב שאם שני עדים נתנו עדות, אם נמצאו, זה הנשון של המשנה, אם נמצאו דבריהם מכוונים, הרי אלו ידי אמת. ואם לא, הרי אלו שקר. אומר לו, הגאון, בוא נדקדק בלשון המשנה. מה זה אם נמצאו דבריהם מכוונים? פירושו של דבר, שנמצאו דבריהם מכוונים, אני שומע אותו מדבר, אותו מדבר, אני עושה הצלבות ואני רואה שהם זהים. אבל אם דבריהם אותו דבר, הם שקרנים. אומר, אני הקשבתי לזה. הקשבתי לזה, הוא אומר אותו מילים כמו, זה כמו דרשה של בר מצווה. אותו טקסט, אני מקשיב לזה, אני מבין את לו, זה כבר מפחיד. הם למדו את זה בעל פה. אני מחשיבו, קלטתי שקרנים, פירקתי אותם. לקחו אותם, נתנו להם מכות, פירקו להם את העצמות, לקחו את האושי, את העשיר הזה, הענישו אותו, שילמו פיצויים לאישה הזאת, שלחו אותם הביתה. שכל זר, זך הרעיון וזך השכל.